حاجة اسمها فوتوشوب. יומנה מעודדת סל קליטה מרשים אפילו, אבל לא ממש מעודדת ללמוד את השפה העברית. יותר ממחצית האולפנים לעברית בסכנת סגירה, הסיבה, משרד החינוך החליט לקצץ בתקציב. עברית קשה שפה, כתבתו של שרון חזן. משרדים, אז ממשרד החינוך נמסר כי לאור הקיצוצים הכבדים בתקציב, נאלץ המשרד לשנות את סדרי העדיפויות שלו. בכל מקרה במשרד מבטיחים כי שנת הלימודים הנוכחית באולפנים לא תיפגע. משרד הקליטה נמסר בתגובה כי המשרד יקבל את האחריות לאולפנים אך ורק לאחר קבלת תקציב ייעודי לנושא. ובכן המשרד חלופות ובהן הפרטה כנראה גם של לימודי השפה העברית, ומה יגיד על זה אליעזר בן יהודה. תודה רבה יוסי. בכל מקרה במשרד מבטיחים כי שנת הלימודים הנוכחית באולפנים לא תיפגע. משרד הקליטה נמסר בתגובה כי המשרד יקבל את האחריות לאולפנים.